אנחנו נקרא השבת פרשת בהר בחוקותיי, ותמיד יש את השאלה המפורסמת, מה העניין שמיטה להר סיני? למה מצוות שמיטה מתחילה במילים שהשם מדבר על משה בהר סיני? והתשובה היא שכל מטרת מתן תורה בהר סיני היא נועדה שעם ישראל יבוא לארץ ישראל, וכמו שהשבת היא התכלית, כן? כך שנת שמיטה היא התכלית. ששנת שמיטה זה שנה שבו אנחנו מתחברים לתורה בהר סיני, לא משקיעים בעבודת הקרקע, אלא משקיעים בעבודת הנשמה, בעבודת השם, וגם הגאולה היא האלף השביעי, היא כמו השמיטה. היא זמן שבו אנחנו הכי מתעלים. אדם צריך כל החיים לחכות לשנת שמיטה, כמו שהוא מחכה כל השבוע לשבת. אנחנו לא רגילים ככה להתייחס לשנת שמיטה, כי אנחנו עדיין יש לנו שיריים מחוץ לארץ. אם אנחנו נחיה רוב יושבי עליה, עוד מעט, רוב עם ישראל פה בארץ ישראל, אז נתחיל להרגיש את האור של השנת שמיטה, את הקדושה שלה, את השמחה שלה, את הדבקות שבה, מעין שבת, מעין עולם הבא. איזה כיף.